שמח צופי ישראל בידוד, מהאולפן הסטרילי של ישראל בידור ואירוויק מוצרי ביסום לבית, והיום בניחוח מרענן. למרות העוצר המוחלט בכולם שורים, אנחנו נעשה הכל כדי לשמח אתכם שם בבתים, וכשאנחנו אומרות הכל, אנחנו מתכוונות הכל. היום ישראל בידוד במהדורת חג מיוחדת. עוד מעט יהיו איתנו באולפן הפרויקט של רביבו, איתי לוי, עדן חסון ואברהם טל. וזה ממש לא הכל, כי מדי יום גם הפעם אנחנו נפנק אתכם עם מארזים שווים במיוחד. הפעם אנחנו נגריל 4 מארזי קוסמטיקה מבית מייבילן ניו יורק, אז להירשם כמנויים, ללחוץ על הפעמון ולכתוב לנו בתגובות למה דווקא לכם מגיע לזכות במארז. ואל תשכחו להוסיף גם את חשבון האינסטגרם שלכם, כדי שכמובן אנחנו נוכל ליצור איתכם קשר. ועכשיו, חג שמח! חג שמח, ישראל בידור! החג הזה מרגיש לי כל כך מוזר. אף פעם לא הרגשתי ככה, ובכלל עכשיו בפסח, אתה לבד, בלי המשפחה המורחבת, בלי החברים, בלי ההורים. שמח זה פחות. נכון, אבל אירוני, את שוכחת שאנחנו פה בדיוק בשביל זה. נכון. לעשות שמח לעם ישראל, לתת להם סיבות לרקוד, לצחוק, לחייך, ליהנות. בגלל זה ראיתי פה את הפרויקט של רביבו? בדיוק, יפה. ולא רק הם, גם איתי לוי, אברהם טל, עדן חסון וחיילי צהל. כולם יהיו איתנו בערב החג כדי לעשות לכם, צופי סלקום טבעי, שמח. טוב, כבר התחיל לי המצב רוח, אני מעולה, מרגישה מעולה, את זה. מעולה, מעולה, מעולה. חדשות ונתחיל? טוב, אנ, את לא תאמיני מה מצאתי. לפי הטון שלך, יש לי הרגשה שזה משהו עליי. את כבר מכירה אותי כל כך טוב, מה זה? כן, ברור, כבר שבועיים אנחנו דבוקות אחת לשנייה כמו דבק מגע שאני לא אכיר אותה. אנ, הגיעו לידי צילומים לקליפ ביני לבינך. לא, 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 אל תעשי. של דודו אהרון, שם, בשנת 2012, ושהתעמקתי בצילומים. קלטתי ככה בזווית של העין איזו בלונדית יפה שהייתה לי מוכרת. די, די. לירון, אל תעשי לי את זה. עושה לך את זה ועוד איך. קבלו, בבקשה. אי אפשר רחוק, זה בשנים שלא אמרתי לך, זה בשנים שרק שמרתי לך את ליבי שרוצה. אגב, למה הקליפ הזה מעולם לא פורסם? טוב, אני חייבת לספר. פרטים כאן ועכשיו. טוב, אז ככה, באותה תקופה דודו היה בזוגיות, ובת הזוג שלו לא כל כך אהבה את הצילומים הזוגיים לקליפ עם אישה אחרת, אז הקליפ פשוט נגנז. וואו, אני לא יודעת ממה אני יותר בהלם, מהסקופ שהרגע גילית לי או מאיך שאת נראית בקליפ. רעה, יואו, איזה רעה. רק תדעי שפעם הכובע הזה היה ממש באופנה. ובמעבר חד, כבר סיכמנו שהבידוד הזה גורם לי לבלות יותר מדי זמן ברשתות החברתיות. אנ, מה עשית עכשיו? אז הרגשתי צורך לעשות השוואה קצת מוזרה. טוב, זה נשמע מוזר. חכי עד הסוף. אחרי כל סערת האח הגדול, פתאום חשבתי לעצמי שאודליה מהאח הגדול מזכירה לי מישהי, אבל בול, כאילו. Okay. ואז זה יקע בי. היא דומה לקלוי קרדשיאן. אנ, יפה שלי, את חייבת לצאת קצת מהטלפון, באמת. למרות שאני מסתכלת על זה קצת יותר ויותר, יש משהו במה שאת אומרת, את העיניים שם, קצת השפתיים. נו, את רואה, את רואה, תודה, אז אני לא כל כך מוזרה. לא, לא, את לא. אנ, אנחנו דיברנו אתמול על האש שהשחייה של תקווה מושכת. נכון. אז קבלי את זה. רץ ברשת איזשהו סרטון שממש ממש עצבן אותי. לא מתאים לך להיות... נכון, ובגלל זה מעצבן אותי עוד יותר עכשיו. אני מדברת על סרטון גזעני שפרסמה עוקבת שלנו בתגובה, הניצחון של תקווה מהאח הגדול. קבלי את זה. וואו! אז אתמול העליתי סטורי ורשמתי את זה. מה לכושים אין זכויות בכלל? אז כל הכושים, הסודנים, האפרו-אמריקאים, האתיופים, כולכם יכולים להישרף, לא יהיה אכפת לי, אתם יכולים לחזור לסודן? עצוב לי שיש עדיין אנשים כאלה שהם בורים ושמתבטאים בצורה כזאת ושזה החשיבה שלהם. עצוב לי לראות את זה, באמת. זה, אין לי מה להגיד על זה, הייתי די בהלם מזה שבן אדם יכול לחשוב ככה. וברגע שאנשים ינתקו את העדה, את הצבע אור מהבן אדם, יוכלו לראות את הבן אדם, את יכולה לאהוב אותי או לא, אבל להגיד משפט כמו אין לכם זכויות או דברים כאלה, זה היה יותר מדי בשבילי. לא, אני בהלם. טוב, עכשיו אני מבינה אותך. מה זה? אין מקום לתגובות כאלה, גם אם לא אוהבים מישהו. וואי, תקשיבי, את הרגת אותי עכשיו. כן. אני חייבת אייטם אחר לפני שאני גם נהיית עצבני. טוב, אז יש לך את האייטם המושלם, הבאתי אותו בשבילך. ערב פסח, אי אפשר להתעלם מהסיפור המרגש הבא. סימי לבן. הג'ודוקה אלוף העולם סגי מוקי, הוא החליט למכור מסקרות מהשחייה שלו כדי לגייס כסף לקניית ציוד רפואי לבית החולים ליאדו בנתניה. וואו, איזה מלך. מה למשל הוא מכר? את
בחליפת הג'ודו, איתה הוא זכה במדליית הזהב. וכמה כסף הוא גייס איתה? הוא מכר אותה, שימי לבן, בתמורה ל-185,000 שקל. כן, וזה רק ההתחלה. הוא אמר שיש לו עכשיו זמן פנוי, ואם הוא יכול להרים פרויקט שיציל חיים, אז למה לא? אלוף העולם. ממש. תרתי משמע. מלך. תזכרו, תעשו טוב, תקבלו טוב. מהטיפ שלך, לטיפ של אופירה סייג. הלאה, לכל צופי ישראל, בידור שנמצאים בבידוד. כמו כל עם ישראל, בעצם כמעט כמו כל העולם, שימו לב. אז אם אתם יוצאים, טיפ שלי, מסכה. קולטים? מסכה, מסכה, מסכה. אין לאן ללכת בלי המסכה. אני יצאתי לשופינג, ורק דברים חיוניים, שזה רק מזון, וקצת חומרי ניקיון. אז הטיפ שלי, גבירותיי ורבותיי, גם אם אתם צריכים לצאת לעבודה עם מסכה, אתם צריכים לקניות עם מסכה, אתם צריכים לצאת לשופינג, מסכה, מזון, מסכה. בקיצור, לא להוריד את המסכה. בכלל אני שוקלת גם להשאיר את המסכה הזאת גם אחרי. זה נהדר, אין לה ניקיון. די חברים, תנשמו, תירגעו, תעשו יוגה בבית, הכל טוב. הטיפ שלי, להיות אופטימיים. עכשיו אפשר להתחיל בחגיגת החג שלנו עם כל הכוכבים, אז שיהיה לכולם חג שמח. חג שמח. שלום לכולם, איזה כיף שאתם צופים בנו במהדורה המיוחדת מהאולפן הסטרילי של ישראל בידוד בחסות ארוויק, והיום חג, אז יש לנו מהדורה מיוחדת. לכבוד החג שלנו הבאנו את הפרויקט של רביבו. שלום. ואני רק רוצה להגיד לכם, הפרויקט שיש לנו היום ניחוח מרענן באולפן של ארוויק. ממש בשבילכם. הם ישבו כאן מקודם, אנחנו מריחים. אתם מריחים את זה. ועזוב, לא רק שדאגנו לכם לריח טוב, גם דאגנו לכם לשולחן מפנק של חממה בעיר, שפינקו אותנו ככה. זה מדהים. במיוחד לחג. אז חג שמח. חג שמח. מה שלומכם, הפרויקט? וואלה, משתדלים, כמו שבאנו לכאן, משתדלים ללכת ולשמח את עם ישראל איפה שרק שאיתן, בהתאם להנחיות. כן. ומתארגנים, את יודעת, זה אוטוטו, מריחים את החג. שמתם לב שהשם משפחה שלנו זה? נכון. בא לי רגע להתעכב על זה. רגע, אבל לא... אבל רגע, זה שם משפחה שלך, אבל פה זה שם פרטי של רביבו. אני יודעת, אבל לא משנה, זה אותו מחנה. ברור. אז כאילו אני פשוט לקום וללכת? לא, לא. סיבי, אנה את יכולה ללכת. חיילים כאן לידינו, אתם שרים שמור עלינו. מה שלומכם, כמה זמן אתם כבר בבסיס בלי לחזור הביתה? וואלה, סוגרים חודש השבוע. וואו. חבר'ה, מחיאות כפיים. קודם כל מגיע לכם כפיים. ורק שתדעו שהבת שלי בקורס ציני בבת אחד, גם מעל לחודש לא ראיתי אותה, וכנראה שעד סוף אפריל אני לא אראה אותה, אז דניאל שלי, אני נורא נורא מתגעגע, ומחכה שתבוא הביתה. תשמרו על עצמכם, חברים, תעשו חג כמו שצריך, אוהבים אתכם. אין על החיילים שלנו. יש, יצאו כמה דברים טובים מהקורונה. אנחנו לא מפרגנים לקורונה, אבל בעקבות המצב הזה, כל אחד מסתכל על העומק, על הנפש, עושים חישוב מסלול מחדש. הכל מתחדד. מתקרבים יותר למשפחות. בדיוק. מבינים שהדברים שהיו חסרי עניין פתאום נהיו דברים חשובים. נכון. אין ספק שאנחנו נצא מהקורונה אנשים אחרים. בעזרת השם, אתה צודק. דיברת על משפחות, החיילים, אתם רוצים למסור משהו למשפחות שלכם? ליקרים שלכם. אנחנו אוהבים את המשפחות ושומרים עליהם ומחזקים אתכם מרחוק. חיילים, ארגנו לכם איזושהי הפתעה קטנה. את עדן חסון אתם אוהבים? אלן, מה קורה? חג שמח. מה המצב, עדן? חברים שלי, מה שלכם? הנה, מתרגשים. חיילים, יקרים שלכם אתכם, אהובים. איזה כיף. עדן, מה שלומך? בסדר, אני בדיוק פה בשיא הניקיון שאותו עשה. עוד לא סיימת, עדן, הוא באמת. בדיוק מנקה, שאר הדברים. תראו, זה נראה כבר, זה נראה טוב. כן, האמת שכן. איש חרוץ. עדן, החיילים ממש מתרגשים ממך, אתה רוצה להגיד להם שלום? בטח, איפה הם? אני לא שומע אותם, תשאי לי זום עליהם. הם שומעים אותך. רגע, אני קודם כל רואה את הפרויקט של רביבו, חבריי, מתמול. נכון. אוב שלנו. בואו תכירו, צופים יקרים את הבית שלהם. זהו, בינתיים אנחנו יכולים לראות, לקבל הצצה בלעדית לאיך הבית של עדן חסון נראה. לכל נקי שם, לקראת פסח. איזה כיף, אה? ועדן, עדן, השיח אמיתי. כן, איך אתם מכירים אותו? יש לכם מכירות? קודם כל, היינו נפגשים, אנחנו נפגשים מדי פעם. בהופעות. בהופעות. הוא לפנינו, אנחנו אחרינו. כן. אבל אנחנו מאוד מאוד מעריכים את האומנות שלו. גם כיוצר, במיוחד כיוצר, וכזמר, הוא זמר ענק, הוא חייכן, הוא צנוע. בדיוק. הוא חבוב. חבוב.
חבוב, את יודעת יש כאלו שיש להם פנים טובות? כן. הוא יש לו פנים טובות. האמת גם מאז הפריצה שלו הוא כאילו כמו מטאור. ממש, זה מטורף. שימו לב, ותשימו לב, הוא שומר על חומרים סטטוס... עם רגליים על הקרקע. רגליים על הקרקע, מחייך לכולם. נקי לגמרי. נכון. לא פשוט להיות פשוט. בדיוק. לא פשוט להיות. חבר'ה, אנחנו רוצים שתתכבדו, בואו נעשה פה לך. אנשים לא יודעים, אבל אכלנו גם לפני, לא רצינו להרוס לכם את היופי. חבר'ה, תקשיבו, זה טעים. חממה בעיר, שלחו לנו פה שולחן לקראת החג. מעדיפים אחרי זה, עתיד דגי, לא יישאר פה אפילו גרגיל. גרגיל לא יישאר. זה טעים ברמו. אז יין, אפשר? אז יין, לחיים. לחיים, לחיים ישראל, לחיי בריאות ישראל, מאשר אתם. כיף לנו שבאתם אליהם לאולפן. חג שמח. חג שמח לכולם בבית. הבאתי לכם חיילות... הופה. חיילות שלנו, מה נשמע? אתן קצת הפוכות לנו? אבל בנות, תגידו, כמה זמן לא חזרתן הביתה? בערך 30 יום. וואו, זה ככה רע. מטורף. יש צפי מתי אתם תחזרו? לא, אין צפי. שלחו לכם המשפחות, שלחו לכם מצרכים לחג ואת כל מה שאתם צריכות? ברור. יופי, יופי. איזה כיף, איזה כיף. יופי, מעולה. בנות, חוץ מהכבוד שיש לנו פה באולפן לארח את הפרויקט של רביבו, אני רוצה להוסיף לכם עוד מישהו ככה על המסך בשבילכן. שלום, טל, חג שמח. שלום, אנשים. חג שמח. שלום, חג שמח. האמת שאנחנו רואים אותך ממש טוב, הבית גם נראה כזה נקי, אתה אחרי הניקיונות של פסח? כמעט, כן, אבל הבית מאוד נקי וסידרתי, אבל יש עוד כמה, בוא נגיד שאני לא אצלם לכם את שאר החדרים עכשיו. אתה מראה לנו את החלק הנקי, אתה אומר. טוב, אברהם, אנחנו כאן באולפן עם הפרויקט של רביבו. רק כוכב למעלה, לא אומר שלום. היי וואי! צעירה עודני, לבדינני, ומי יחבקני לילה וגם יום. חיילים, ראיתם איך אנחנו דואגים לכם? הבאנו לכם את הפרויקט של רביבו. תודה, תודה, תודה רבה, מתוקים. מה שלומכם, חיילים יקרים? מה איתכם? מה שלומך, לירון? אני אוהב אותך מאוד. תודה רבה. גם אני אוהבת אתכם. פרה עליכם. כמה זמן אתם כבר בבסיס? 32 יום. וואו, אתם גאווה למדינה שלנו. אתם תהיו בטוחים בבית. איזה חמוד, איזה חמוד. אין עליכם בעולם, אוהבים אתכם. זה הלב, זה הלב של החיילים הישראלים שלנו. הכל בסדר? הכל טוב. אנחנו עושים פה חיים באולפן עם הפרויקט של רביבו, עושים לנו קצת... אנחנו פה לעשות חיים, אבל לא לעצמנו, לעשות לכם את הכי. רגע, אפשר לעשות איתה משהו? אתם מוכנים שם? אתם מוכנים שם? תשאו אותנו. אלינור, את יפה כמו מלאך, ופנייך יעידו כך, בלעדייך לא שווה כל העולם. את רוצה להדליק חיילים? תשאיר להם את אלינור של זוהר כה. אתה יודע איך לפנות לחיילים. יש שירים שחיילים פרקים, אלינור, אתה יודע את כל הדברים. אנחנו פיליפסיסים לא מעט. שלי את לאט, לבדי, אני כותב לך מכתב. הם שם, את מבינה? אתם רוצים למסור משהו למשפחות שלכם, שלא ראיתם הרבה זמן, ליקרים שלכם? למשפחת ביוחני אוהב אותם, משומר עליכם מרחוק, אתם הלב שלי. משפחת כהן, אני אוהב אתכם. ברד אברהם. אה, אתם תראים. כן. אני מתחת בין האדם, אני עולה עליכם, אין עליכם בעולם, הלוואי והייתי איתכם בחג, שומר עליכם לרחוק, אוהב. איזה אלופים, אתם באמת. הלוואי שיכלנו לשלוח לכם פה פיצוחים ומתמים של חממה, אז תעשו כאילו חממה. חממה בעיר, פיצוחי חממה בעיר. איזה אלופים. במיוחד בשבילכם, ביקשתם איתי, קיבלתם איתי. איזה נסיך. מה קורה? איתי, מה שלומך? וואלה, אני בסדר גמור, קודם כל שלום לחברים המוחשבים שלי, הפרויקט של רביבו. שלום אליי, שלום עליכם, מתגעגעים לערבים ביחד. שלום לחיילים היפים שם, מה שלומכם, מה שלומכם. אני מלא חיילים שם, איתי, הם מקודם אמרו לנו איפה איתי, איפה איתי, היינו חייבים לעשות להם הפתעה ולהעלות אותך. אז במיוחד בשבילהם. אז מה שלומך, איתי, יש חג היום בערב. נכון, האמת שאני כיף לי ואני נרגש נורא ומתכוננים לתוכנית עכשיו בערוץ 24 שהחברים שלי בדרך אליי נראה לי הפרויקט של רביבו ושלום שלום לכם על הפיילוט המדהים הזה שאתם עושים שמח לעם ישראל איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף האמת שהחיילים ממש ביקשו אותך, הם כאילו
תודה רבה. רוצים שתיתן להם איזה, יש מצב שתיתן לנו איזה... בואי תכנסו לי ללב, לא אכפת לי מה תלבשי. לא אכפת לי. עשיתי רק כדי שהעולם יפה יותר שאתם כאן. איזה כיף, אני אוהב אתכם. רק בשמחות. חולים עליך כפרה. רק שמח איתיוש. חג שמח, חג שמח, לי, רבי ולירן, איזה כיף. געגענו לפרצוף שלך. אתה לא יודע כמה מחמאות הם הריפו עליך פה. הדבר הוא הדדי, חברים, שלא תרדו לרגע. האהבה היא הדדית והחברות היא אמיתית. הם המתנה בעיניי בין הגדולות שהמוזיקה הישראלית קיבלה. וזה כיף, זה כיף. זו פעם ראשונה שעם ישראל נמצא בישראל ואין פיסות ואף אחד לא טס באף מקום. זה החג הראשון מאז תולדות המדינה שכל עם ישראל נמצא בארץ. נכון, ובדיוק דיברנו עם הפרויקט שלנו שיש הרבה דברים חיוביים לקורונה. טוב. אז בוא ננצל אותם פשוט לטובה. לגמרי, לגמרי. איתי, תודה רבה. חיילים, תודה רבה. חיילים אהובים, חיילים אהובים, אני אוהב אתכם, אני אשמע אתכם. תודה רבה שהייתם איתנו. חבר'ה, היה לכם כיף איתנו פה? כן, כן. אתם לא אכלתם ממה הבאים, למה? תיקחו לך, אני ראיתי אותך כבר, אני ראיתי אותך זומם על זה. זומם על זה מהתחילת הערב. על פיצוחי חוב. אז חברים, תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לכם ולצופים. חג שמח לעם ישראל. תודה רבה גם לפיצוחי חממה שנתנו לנו כאן. חממה בעיר היקרים, שפינקו אותנו פה. כן, ממש. ותודה רבה לכם, צופים יקרים. אז שיהיה חג שמח. חג שמח. ניפגש ביום ראשון, אחרי החג. שלום. שמחות טובות לכולם. שמחות, רק משמחות. שמחות טובות.